אבל כשהוא אומר אני לא יודע, הוא בעצם מתכוון לומר שהוא חווה שחסרה לו ידיעה. יש לא יודע שחסרה לך ידיעה. שאתה אומר, אני אשאל תאו, אני אחפש בגוגל. אני אחפש בגוגל. אבל יש לא יודע שאתה לא יודע שום דבר. אתה לא מבין אפילו את השאלה. שואל לך, מי זה נשיא צרפת? זה כאילו דיברו איתך בגרוזין. אתה אומר, לא, לא יודע. כאילו לא מבין מה, מה רצית בכלל. השאלה פה, שאתה כאילו מדבר על האחדות. עכשיו שנייה, רגע, שנייה. אז איך הוא יודע שהוא לא יודע, שהוא לא יודע? עוד פעם, איך את יודעת? איך את יודעת להבין? אתה אומר הוא לא יודע. איך אתה יודע לבדוק את זה אם הוא לא יודע בגלל שהוא לא יודע? את רוצה לבדוק את זה? אתה, כן. איך אני יודע לבדוק את זה? את לא צריכה לבדוק את זה, זה את מול עצמך. לא, זה לא, את אומרת, כשהוא אומר שהוא לא יודע, איך אני יודע אם הוא לא יודע כי הוא לא יודע שזה? מה אכפת לך? מה זה ממך? השאלה את מול עצמך, כשאת שואלת את עצמך למה אני חיה, ואת לא מוצאת את התשובה, את לא מוצאת את התשובה כי את לא יודעת מה התשובה ואת ממשיכה לחפש, או את לא יודעת את התשובה כי את לא מבינה את השאלה. זה מול עצמך העניין. אני מבין את השאלה, אבל אני באמת שאני לא יודע למה אני חיה. יפה. לא יודע למה אני חיה, פירושו, אולי אני יכול לגלות למה אני חיה, נכון? כן. זה נקרא שאתה לא יודע בידיעה, לא זה. יש לא יודע, לא מבין את השאלה אפילו. אבל גם אני יודע שלעולם אני לא מצאת התשובה. אתה יודע? אני... טוב, תקשיב, תקשיב. לא, כי אם הייתי הולך לאחדות, גם שם אין שאלה, כאילו, אז אין לי תשובה, אין שאלה. בוא נסביר, בוא נסביר עוד פעם. אז לא הייתי שואל. בוא נסביר עוד פעם. תקשיב, כשמישהו שואל אותי שאלה, נגיד מישהו שואל אותי שאלה, אני אומר לו, אני לא יודע, לדוגמה, יש פה דבר מהיפוכו. כי אם אני לא יודע שום דבר, איך אני אומר לו שאני לא יודע? כאילו, אתה אומר שאתה לא יודע, זאת אומרת שיש לך איזה ידיעה, אתה בחוויה שאתה לא יודע. עכשיו, כשהוא שואל אותי שאלה, נגיד, אני בעצם שואל את עצמי את השאלה, שואל את עצמי את השאלה, לא יודע, וגם לא עונה לו שאני לא יודע, כי אני לא יודע שום דבר. וגם אני יודע. רגע, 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 ואז שאני חוזר לפה, אז יש לי את הרשימו שאני לא יודע. אתה הבנת? כשאני באמת לא יודע, אני גם לא עונה לך שאני לא יודע. אם אני נכנס לתוכי, אני במיוט, בסדר? לא יודע, מיוט. עכשיו, מה שקורה זה שאתה שואל אותי שאלה, אני נכנס לתוכי, לא יודע, שום דבר, לא עונה לך אפילו, כי אני אפילו לא יודע, כאילו לא יודע שום דבר. ואז אמר שאני חוזר לפה, אז אני אומר, תקשיב, אני זוכר שאני בחוויה של לא יודע. מבין? אבל כשאתה בלא יודע עצמו, אתה גם לא יכול להגיד אני לא יודע. אתה לא יכול להגיד. אתה מבין עכשיו, אבל מה שיכול עכשיו, אבל מצד שני, כשאתה לא יודע שום דבר, אז גם יכול להיות שאתה מדבר מעצמו. מה זאת אומרת? אתה כל כך לא יודע שמתוך האי ידיעה אתה מדבר. מבחינתך, אתה עושה הפרדה. אם אני לא יודע, אני שותק, אם אני עושה, אני יודע. אבל יש אחד שהוא כל כך לא יודע, שמבחינתו יכול להיות שהוא גם עושה, והוא לא יודע למה. הלא יודע הוא לא בהכרח מוביל להיעדר עשייה, להיעדר של זה. הלא יודע יכול להוביל אותך לפעולה מתוך אי פעולה. ואתה? אם אתה בלא יודע, תתרכזו טוב, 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 תתרכזו. אני אסביר את פעם. אם בן אדם אומר, אני חקרתי ואני לא יודע שום דבר. אם הוא יודע שהוא לא יודע, הוא מנוטרל. אם הוא יודע שהוא לא יודע? הוא מנוטרל. אם אתה בתודעה שלך אומר, אני לא יודע שום דבר, פירושו שאתה לא עושה שום דבר, כי אתה לא יודע שום דבר. אתה לא יכול לדעת שום דבר. אמרתי שאתה יכול. תתרכז, אני מסביר בעיקרון. עוד פעם, אם בן אדם יושב לחקור את המציאות, שואל את עצמו, למה שאני אוכל? לא יודע. מה יקרה? הוא לא יאכל. בסדר? עכשיו, עוד פעם, אם בן אדם יודע באופן מוגדר שהכל אחד, אז זה מנטרל אותו. אז הוא לא עושה שום דבר. אבל אם בן אדם באמת לא יודע שום דבר, אז לא, אם אתה באמת לא יודע, לא שאתה יודע שאתה לא יודע. כאילו אם אתה שם, אתה אפילו לא יודע שאתה שם. וכאילו אם טוב לך ואתה לא יודע שטוב לך. כאילו אם טוב לך ואתה יודע שטוב לך, זה אומר שקצת רע לך. נכון? כן, חסיות. נכון? אם טוב לך ואתה יודע שטוב לך, זה אומר שקצת רע לך. למה אתה עושה? חסים בשם הדבר. אבל אם, אבל יש מצב שטוב לך ושאתה לא יודע שטוב לך. יש מצב שאתה לא יודע, ואתה לא, זה לא שאתה יודע שאתה לא יודע, אתה אפילו לא יודע גם את זה. אבל כשאתה לא יודע שום דבר, מתוך המקום הזה אתה כן יכול לפעול.
אני אסביר את זה, פעם יש לנו אחדות ונפרדות. אם בן אדם אומר, אם בן אדם מפריד, אומר זה אחדות, זה נפרדות, אז כשהוא בנפרדות הוא עושה פעולות, כשהוא באחדות הוא לא עושה פעולות. אבל אם הוא לא מפריד בין אחדות לנפרדות, שהוא אומר, תראה, אין הבדל בין להגיד זה אחד לבין להגיד זה שתיים, אז הוא יכול להגיד זה שתיים, הוא יכול להגיד זה אחד, זה, כבר, זה אותו דבר מבחינתו. עכשיו אותו דבר זה ברור, עכשיו אותו דבר על היודע ועל לא יודע. אם בן אדם אומר, אתה יודע, ואני לא יודע שום דבר. כי אם אתה יודע שאתה לא יודע שום דבר, אז אתה בעצם מגדיר את עצמך על הלא יודע. אז אתה מגדיר את עצמך על הלא יודע, אתה לא עושה. כי אתה על אחדות, אתה על היעדר. אתה על כלום. ואני יודע שזה כלום. אם אתה יודע שזה כלום, אז אתה לא פועל. אבל יש בן אדם שהוא כל כך בחוויה של הכלום, שאפילו לא יודע שהוא יודע שזה כלום. כאילו, זה לא שאני יודע את האחד. הוא פועל מתוך זה. אתה שם. עכשיו, כשאתה שם, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לכם דוגמה, אתן בעוד דימוי. נגיד, בן אדם מדמיין שהוא קיר. נגיד, הוריד למישהו, תדמיין שאתה קיר. בסדר? לא, מישהו פשוט נתן לי דוגמה בהפסקה, אז אני נותן את זה עכשיו. אם בן אדם ידמיין שהוא קיר, אז כשהוא ידמיין שהוא קיר, הוא לא יכול ללכת, נכון? כי אם אני בחוויה שאני קיר, אני לא יכול ללכת. אבל אם היית קיר, היית יכול לדמיין שאתה בן אדם שהולך. אתה דמיין שאתה קיר, שמדמיין שהוא בן אדם שהולך. אתה מבין? זה כאילו תהיה באחדות, ומשם תהיה בנפרדות. כן, נזכיר לסכום הפרפר והאדם. אתה הפרפר שחלום את האדם, או האדם שחלום את הפרפר? עכשיו תתרגזו, עכשיו תתרגזו. עכשיו, אם הוא הבן אדם אומר, אני אדמיין שאני קיר, אני אדמיין שאני קיר, אני אדמיין שאני קיר, אז מתוך זה שאני אדמיין שאני קיר, איך אני יכול ללכת? אבל כשתהיה קיר, אז תוכל לדמיין שאתה בן אדם ללכת, כי אתה תהיה קיר, עכשיו אתה דמיין שאתה הולך כבן אדם. כאילו, אם אתה כל הזמן מנסה להגיע לאחדות, זה אחד, זה אחד, זה לא משנה, זה לא משנה, זה אחד, זה לא משנה, זה לא משנה, זה אחד. זאת אומרת, אז איך אני יכול לעשות פעולות? אבל כשאתה תהיה שם, אז אתה תוכל לדמיין שזה משנה ולעשות, אבל אתה כבר שם. רגע, לפני שאלה, קודם כל, מה הבנת לפני שאלה? הבנתי כזה דבר. כמו שהסברת שעכשיו אני קיר, אם אני כאילו מדמיין אם תוצאים שאני קיר, ואם אני כאילו מדמיין שאני קיר, חווה שאני קיר, אני לא יכול לזוז. אבל אם אני קיר, אני כאילו מדמיין שאני אדם. רגע, זה הובן לפני השאלה, זה הובן? כאילו, אם אתה אומר אני לא יודע, אז אתה לא יכול להיות ביודע. נכון. אבל אם אתה באמת לא יודע, אז אתה יכול להיות לא יודע. אם אתה אומר, אם אתה מנסה להתאר... זאת אומרת, אם אני אומר שאני בלא יודע, ואני זוכר את עצמי, אז אני לא בלא יודע אתכם. אז איך אני בכלל יכול לחשוב שם? איך אני יכול להיות משהו שם? תקשיב, כשאתה יודע, ואתה מבדיל בין לדעת לבין לא לדעת, אין לי תשובה לשאלה שלך. אבל השאלה שלך נובעת מזה שאתה עוד פעם מבדיל בין לדעת, אלא לדעת. אבל אם אתה לא יודע, אז אתה יכול גם לא לדעת וגם לדבר. אני רוצה כבר לדעת. רגע, מה הבנת? מה הבנת? זה נשום עמוק. רגע, אני אקבל קצר. מה הבנת? הבנתי. לא הבנתי. אז תסביר, מי רוצה להסביר? תסביר אתה. הבנת? אני אגב, אני אתגשש מכלום שני. שנייה, תסביר אתה, כן. אם אתה אומר שאתה לא יודע, אתה מהצד שלך, זה כאילו... מגדיר. לא, אתה... זה כאילו, זה כמו שהוא אמר שאתה מדמיין שאתה קיר, אתה לא יכול להגיע לזה. אתה צריך להיות שם, באמת לא לדעת, ואז אתה יודע. אתה תחווה... רגע, שנייה, רגע. אתה תחווה את זה מהנקודה הנכונה של הלא יודע, ואתה מעשה תדע. כשאני אהיה שמה, אז כשאני אהיה על הער, אני יכול להשקיף כאילו. כשאתה באמת לא תדע, אתה תדע. כשאתה באמת... אתה שואל שאלה, אני הבנתי, בסדר, בסדר. הוא חושב שאלה. לא, שנייה, אתה, כל השאלה שלך עדיין נובעת מהמקום שבו מבדיל בין דבר להיפוכו. אתה אומר, יש הבדל בין דבר להיפוכו, אז אם אני אהיה שם, אז למה שאני אהיה כאן? אבל כשתהיה שם, אז קורא לך שאלה איך אתה יכול להיות כאן. נכון. אתה אומר אותי שוב שאלה. עוד פעם, אני אסביר את זה עוד פעם. כשאתה לא אלוהים, אז אתה אומר, אם הייתי אלוהים, אז איך יכול להיות שבראתי את העולם? אם הכל היה אחד, איך יכול להיות שבראתי את העולם? אבל כשתהיה אלוהים, לא תהיה לך את השאלה, איך יכול להיות שבראתי את העולם? אתה עדיין תברא את העולם, אבל לא תהיה לך את השאלה איך. הבנו את זה? אתה אומר, כשאני אלוהים, אתה אומר, רגע, איך יכול... אתה בן אדם, אתה אומר, אני לא אלוהים.
אז אתה חושב, אתה אומר, רגע, אבל אם הייתי אלוהים, אז איך יכול להיות שבראתי את העולם? איך יכול להיות שאלוהים בראת העולם? לא הגיוני, אחר כל הלא טוב, למה הוא בראת העולם? אבל, כי זה נראה לך דבר מפוכו. אבל אם תהיה אלוהים, אז אתה תבין שדבר מפוכו יכול להיות, שאתה גם יכול להיות אלוהים, וגם יכול לברוא את העולם. אתה עכשיו אומר, תראה, אם אני אהיה באחדות, איך אני אעשה פעולות? זה אתה אומר, מתוך מקום של נפרדות, שלא מבין שאחדות ונפרדות זה אחד. אבל כשתהיה באחדות, באמת, אז אתה תוכל... יהיה לא בעיה, אם אני אהיה, אז אני אדע. עוד פעם, עוד פעם. זה לא בעיה, אם אני אהיה, אני יכול כאילו להסתכל, אני יכול כאילו לראות, אני יכול לראש, אני לא יודע שתקרא לזה, בסדר? אבל אני לא שמה. אז אתה מנסה להגיע לשם. אני מנסה... זה עניין של הבנה, אתה חייב להקשיב. זה לא כאילו מנסה להגיע, זה צריך כאילו שיפתח לי הדלת. עניין של הבנה. ככל שאתה מבין...